안녕하십니까. 로마어 서방입니다. 도전 히브리어 41번째 시작하겠습니다. 오늘 볼 말씀은 창세기 1장 22절. 하나님이 이것들에게 복을 베푸시면서 말씀하시기를 생육하고 번성하여 여러 바닷물에 충만하여라. 새들도 땅 위에서 번성하여라 하셨다. 하나님이 이것들에게 복을 베푸시면서 말씀하시기를 생육하고 번성하여 여러 바닷물에 충만하여라. 새들도 땅 위에서 번성하여라 하셨다. אלוהים ברך אותם ואמר, פרו ורבו את מי הים ירבו ציפורים על הארץ. אלוהים ברך אותם ואמר, פרו ורבו את מי הים ירבו ציפורים על הארץ. אלוהים, אלוהים, אלוהים. God, God. ברך, ברך, ברך. In the thigh, in the thigh. אותם, אותם, אותם. Them, them. ואמר, ואמר, ואמר. And said, and said. פרו ורבו, פרו ורבו, פרו ורבו. Pro and multiply, pro and multiply. את מי הים, את מי הים, את מי הים. The sea water, the sea water. ירבו, ירבו, ירבו. Will increase, will increase. ציפורים, ציפורים, ציפורים. Birds, birds. על הארץ, על הארץ, על הארץ. On the land, on the land. אלוהים ברך אותם ואמר, פרו ורבו את מי הים ירבו ציפורים על הארץ. אלוהים ברך אותם ואמר, פרו ורבו את מי הים ירבו ציפורים על הארץ. 네, 이렇게 마치겠습니다. 감사합니다.